הייתי בכיתה עם יותם, סבבה, בטירונות. עכשיו עלי הייתי נגביסט, לא הייתי שומע פקודות של המפקד. היה לי מפקד רוסי צועק, אני לא שומע. איך הוא צעק? קיצר, אנחנו מסתערים על הכיפה וזה, ואני לא שומע כלום. ואני רק שומע צרחות ויריות, פתאום אני שומע אמצע הכל קוצי! תתחיל לי לרסס! תתחיל לרסס, זה... כל בוקר עושים קוצי. חתיכת אידיוט, החלמאים האלה, הפרסיטים האלה. מפגר בחצי כדור הארץ הצפוני. איך ראית את הקטע הזה? חומי השמן הזה, חתיכת כתף בקר. עזב, תעשה את החיגוד שלך ביוטיוב, תעשה אותו פה בחי. לא תבינו. רוצים לראות אותך מחכה אותך ביוטיוב. מחכה את עצמך ביוטיוב, זה נשמע ככה. לא תקף. תקף, יאללה נו.